שלום לכולם. השנה בסוכות הייתי בסוכה של הרב מרדכי אוירבך בתל אביב. מתוך הדיבורים שם הוא הזכיר וורט יפהפה בשם סבא שלו, בשם הרב חיים יהודה לייב אוירבך, כן, מייסד ישיבת שער השמיים, ישיבת מקובלים בירושלים. וורט על הפרשה שלנו. ואני רוצה לשתף אתכם, לספר לכם את הוורט הזה, בעיניי הוא מתוק, יפה, ויש הרבה מה ללמוד ממנו. בתוך הפרשה מתואר המאבק של יעקב עם המלאך. מפשט הפרשה עולה שהמנצח במאבק הזה זה יעקב אבינו. נכון? ויאמר לו יעקב, ויאמר לא יעקב יאמר עוד שמך כי ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. וגם אחר כך יעקב טורח לתת ברמז לעשיו, לספר לו, תשמע, אני ניצחתי מלאך, אל תתעסק איתי. כלומר, התיאור הוא שיעקב הוא המנצח במאבק הזה בינו לבין המלאך. שאל הרב חיים יהודה לייב אוירבך, מה זאת אומרת הוא המנצח? הפרשה הרי מתארת לנו איך יעקב היה נראה אחרי המאבק. הפרשה מתארת לנו שיעקב אבינו הוא צלה אחרי המאבק. הוא יצא חבול לחלוטין, נכון? איזה מין מנצח זה אחד שיוצא ככה אחרי מאבק? לכאורה מנצח במאבק הוא זה שיוצא נקי, זה שיוצא חזק, לא זה שיוצא חבול וצולע. החבול והצולע באופן פשוט הוא המפסיד. הוא רוצה לומר כך, המלאך, אומרים לנו חז"ל, זה היה שרו של עשיו. אם זה השרו של עשיו, והוא נאבק ביעקב, אז המאבק פה זה מאבק אידיאולוגי, זה מאבק רוחני. אמר הרב אוירבך, יש פה מאבק רוחני, מאבק אידיאולוגי, ופתאום הוא מרים ידיים, פתאום הוא מרביץ, אתה שמרביץ, בתוך מאבק הזה אתה הפסדת. אם היה לך מה לומר, אם היית צודק, לא היית מרביץ. מי שמרביץ במאבק הזה הוא זה שמפסיד. ולכן יעקב אבינו ניצח. לא למרות שהוא יצא חבול, אלא בגלל שהוא יצא חבול כביכול. הוורט הזה הוא מתוק שלעצמו, אבל אני חושב שמעבר לזה יש כאן אמירה עמוקה ונכונה וחשובה. אנחנו הרבה מאוד פעמים מתפעלים מהמציאות, ובצדק. הבעיה היא שהרבה פעמים אנחנו רוצים על פי המציאות החיצונית לבוא ולהחליט אמיתות רוחניות, לבוא ולהחליט דברים פנימיים יותר. אנחנו רואים כביכול מי חזק יותר, מי מדבר יפה יותר, בצורה מרשימה יותר, איפה יש הרבה אנשים שהולכים בדרך הזאת. אנחנו נוטים לבוא וזה מטשטש לנו, מערער לנו, וגורם לנו לבוא ולחשוב, רגע, אולי שם האמת, אולי הוא צודק. הוורט הזה בעצם בא לבוא ולומר, לא, אסור להתבלבל בזה. האמת, האמת האלוקית, התורה, יש לה את השפה שלה, יש לה את האמת שלה. והיא לא מתפעלת, היא לא זזה, היא לא מעורערת בעקבות זה שיש כוח, בעקבות זה שיש כמות, בעקבות זה שיש דיבור מרשים ויפה. האמת יונקת מעצם זה שהיא האמת. האמת לא יונקת מכוח זה שמוחאים לה כפיים, מכוח זה שהיא חזקה לפעמים יותר, לפעמים בדיוק הפוך. ובכל זאת היא האמת. וצריך לדעת לבודד את זה ולהחיות את האמת מתוך עצמה, ולא מתוך המציאות החיצונית. ואני רוצה להגיד קצת יותר מזה. אני לא חושב שצריך להפריד בין האמת למציאות החיצונית. אני לא חושב שזה תורת ישראל. אבל אני חושב שהסדר צריך להיות הפוך. כלומר, האמת האלוקית, האמת האמיתית, היא בעזרת השם, וכבר עכשיו, אבל בעזרת השם יותר ויותר, היא צריכה לחולל את המציאות החיצונית. היא צריכה ליצור אותה, ולא חלילה שיהיה הפוך. לא שהמציאות החיצונית היא תקבע לנו מהי האמת, כי המציאות החיצונית, לצערנו, היא הרבה פעמים משקרת, אלמא דשיקרא. אבל כן, אנחנו רוצים, שואפים, חולמים, ובעזרת השם במהרה בימינו, האמת באה ומחוללת את המציאות החיצונית כך שהם יתאימו זה לזה. אבל הסדר הוא מתחילים מיעקב אבינו, מתחילים מהניצחון על שרו של עשיו ברוחניות, ומשם מחוללים גם את המציאות החיצונית. בעזרת השם, שנזכה שבת שלום.